לדבר על גדולי תורה, לדבר על תלמידי חכמים, לדבר על בחורי ישיבות, על אנשים שמדירים שינה מעיניהם, שפורשים מכל תענוגי והבלי העולם הזה, לא קולנוע, לא ברים, לא, אני יודע מה, דיסקוטקים, לא מסעד, כלום, לא אייפונים, לא סרטים, כלום! שקועים בתורה ומחזיקים את העולם, ואתה בז להם, אני אגלה לכם סוד. מי שבז למישהו שעובד את הקדוש ברוך הוא, הוא בז למי שעובד את הקדוש ברוך הוא. עכשיו אחד חזר בתשובה בחבר שלו, אומר לו, אלא נגנבת, התפק לך, אני הייתה דתי, הדוס, שתפו לך את המוח, דפוק אתה. אתה לא נורמלי, חולה נפש. מה, אני הייתה דתי, אין לך מה לעשות? על מי הוא צחק? עליו? הוא צחק עליו. אם אני היום בא למישהו ואומר לו, מה? אתה עובד אצל מוישה? מה, אתה לא נורמלי? בוא, אתה דפוק לגמרי. על מי צחקתי? עליו או על מוישה? מי שחזר בתשובה, הוא הולך לעבוד את השם. על מה אתה צוחק? איך אפשר לעבוד מלך כזה? פגעת במי? פגעת ישירות בבורא. בוא, מה קורה לך? תגיד לי, מה, אתה בן אדם נורמלי? על מי אתה מדבר? על מי אתה צוחק? איך אתה לא פוחד ממי שאמר והיה העולם? תגיד לי, אתה השתגעת? אתה שואל אותו אם הוא השתגע. אם הוא השתגע, אתה נפלת על כל הראש שלך. איך אתה מעז? והווה זהיר, רבותיי, והווה זהיר. כל אחד צריך לדעת, זו סכנת נפשות של ממש. אנשים לא מבינים במה הם מתעסקים, הם מכניסים את היד לתוך האש, ואחרי זה הוא שואל למה יש לו קביעה. במה אתה מתעסק? תגיד לי. עכשיו, יותר מזה אני אומר לכם. אם אחד שומע ביזיון תלמיד חכם ואינו מוחה, אחד ששומע ביזיון תלמיד חכם ואינו מוחה, בואו תקשיבו לסיפור. רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי. מספיק גדול בשבילכם. רבי אלעזר ברבי שמעון, שנפטר, לא קברו אותו. אשתו השאירה אותו בבית בעלייה למעלה, בקומה שנייה, ואנשים לא ידעו שהוא מת. היו באים הביתה, שואלים שאלות בהלכה, והוא כשמת, עונה להם תשובות מהגג. כולם בטוחים שהוא מדבר איתם. 22 שנה. אנשים באים, שואלים שאלות, והוא עונה להם מהגג. חשבו שהרב סתם מסתגע, הפך לו שהוא מת. יום אחד, והוא שלם, בבית, הוא שלם, לא חס ושלום, אין ריח, אין כדור, כמו בן אדם ישן. הוא מדבר. יום אחד, רבי יהודה הנשיא, הגמרא מספרת, כל שבת היה בא, אחרי שנפטר, כל שבת בא הביתה, עושה לשתו קידוש. אתם יודעים מה שזה? רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, כל שבת, אחרי שנפטר, בא הביתה, עושה לשתו ולבני ביתו קידוש, והולך. עד שכבר קלט שאחר כך אנשים יגידו, תשמע, הוא כזה גדול, למה אחרים לא באים, יפגעו בכבודם, הוא גם לא בא. אבל צדיקים, גדולים צדיקים, אתם יודעים מחייהם. רבי שאלעזר עונה להם תשובות, אנשים באים דיונים, עונה להם תשובות בהגג. אחרי 22 שנה אשתו רואה שיש לו באוזן יוצאת לו תולעת. מלא, התחילה לבכות. הבעל שלה מתחיל להסריח, חס ושלום. בא אצלה בחלום ואמר לה, ביתי, אל תיבעלי. זה לא מתחיל להרכיב ולא כלום. אב בשרי ישכון לבטח. את יודעת למה יצא לי תולעת אחד מהאוזן? אמר לה, זה בגלל שפעם אחת שמעתי ביזיון תלמיד חכם ומחיתי, אבל לא מחיתי כמו שצריך. על זה קיבלתי את העונש הזה. האור החיים הקדוש, סיפור ידוע עם האור החיים הקדוש. שהאור החיים הקדוש, היה לו ישיבה, והיה תקופה שהיה קשה להשיג בשר, והאור החיים הצליח להשיג בשר לישיבה, ונתן לתלמידי החכמים שיוכלו. בא איזה עשיר אחד שהיה תורם כסף לישיבה, הוא ביקש קצת מהבשר. אמר לו האור החיים, נשמה, זה שאתה תורם לישיבה זה יפה מאוד, אבל זה כסף, זה בשר של תלמידי החכמים, אני לא יכול לתת לך מזה. הוא כעס, והתחיל לצעוק, וביזה את התלמידי החכמים. באור החיים לא מחה בו. באו אליו בחלום, אמרו לו, חבוב, אתה צריך לצאת לגלות, בגלל ששמעת ביזיון את המחדר החכמים לו, ובאו מחית. אסור לך להיות במקום אחד, אסור שידעו מי אתה, אף אחד לא ידע עליך. אתה לא ישן בלילה אחד, אתה לא מבקש אוכל רק אם נותנים לך, בקיצור, גלות! האור החיים תפס מקל נדודי ויצא לדרך. האור החיים הקדוש! הולך. בשבת, הוא הגיע לאיזה עיר, נכנס לשם, והוא לא ביקש. אמרו לו, איזה בעל הבית אחד, יהודי צדיק, ראה אותו, אמר לו, בוא תתאכסן אצלי, תתארח אצלי בשבת. התארח אצלו בשבת. בליל שבת, אותו יהודי היה צדיק כזה גדול,
שהיו מגלים לו מהשמיים חידושים, מגלים לו דברים משמיים. בסעודה הראשונה הוא דופק על השולחן ואומר, רבותיי, רבנו חיים בן עטר, שהוא לא יודע שיושב לידו, גילו לו, גילו לי מן השמיים שהשבת הזאת על הפסוק עלו זה בנגב, אמר 12 פירושים. והתחיל להגיד אותם. כל פירוש פילי פלאות. אחרי שהוא מסיים, אומר לו, לאור חיים הקדוש, תגיד, מה אתה אומר על החידושים? עזב אותך, אני מכיר אותו את החיים הזה. חצוף! אור חיים הקדוש, אתה אומר חיים! צער! צער בלשון שלך! טוב, טוב. אחר בבוקר, עוד פעם, רבותיי, עוד 12 פירושים! יאללה. עוד פעם, סיים, איך היה? תראה, אני מכיר את החיים הזה. עוד שמע, שמע, תקשיב טוב. זה לא יבוא בשגע. פעם הבא, עוד פעם אחת, אני אשמע אותך, חבל לך על הזמן. הגיעה סעודה שלישית, רבותיי, עוד 42 פירושים של אור החיים הקדוש, רבנו חיים בן עטר, וגילה. מה אתה אומר? מה אתה לא מבין עניין? אני אומר לך, אני מכיר את החיים הזה, סתם, נו, אל תתלהב. תפס אותו מהאוזן, קיפל לו אותה, הכניס לו לתוך המחסן של העצים, נעל אותו, אמר, עכשיו תשב שם. הוא לא יודע שהוא סוגר את אור החיים בתוך... מגיע מוצאי שבת. יצא בת קול מהשמיים ואמרה לו, יהודי, אי אפשר בשמיים לפתוח את הגיהנום ולהכניס את הרשעים לפני שאור החיים עושה הבדלה. תוציא אותו מהר. כמעט מת. אני שמתי את אור החיים בתוך מחסן של העצים. מסכן פתח את הדלת. אז זוז, עכשיו אין זמן, צריך לעשות הבדלה. אחר כך נדבר. עשה הבדלה. ואחר כך זה ביקש ממנו מחילה וסליחה, אמר לו הכל בסדר, מהשמיים אמרו לאור החיים, בגלל שהתבזלת פה כל כך הרבה, נמחה לך כנגד שנה שלמה, תחזור הביתה. רבותיי, תקשיבו טוב. לשמוע ביזיון תלמיד חכם, זה לא בדיחה. זה סכנת נפשות. כל, הגמרא במסכת שבת, כל המספר לשון הרע על תלמיד חכם, אין רפואה למכתו. תקשיבו טוב למילה. זאת אומרת, אם הוא יהיה חולה, לא יהיה לו רפואה. על מי אתה מדבר? על מי אתה פותח את הפה שלך? אתה מדבר על תלמידי חכמים, על אברכים. רבותיי, כל אלה בגדר משיחי ונביאי, אל תראו, בעולם מזהיר. עם מי אתה משחק? ותדבר אהרון ומרים במשה על אודות האישה הכושית, כי אישה הכושית לקח. רבותיי, מדברים במשה רבנו. אוהבים אותו אהבת נפש, אי אפשר לתאר מה הקשר ביניהם, זה משהו לא נתפס. מרים, בזכותה משה נולד. אם היא לא באה לאבא שלה ואומרת לו, אבא, אתה יותר גרוע מפרעה, משה לא נולד. ואחרי שהוא נולד, מי ששמר עליו את הצו ואחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. ועם כל זה, כמה שאהבה אותו, הקדוש ברוך הוא לא ויתר לה. מדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה, רש"י. בעבדי במשה, עבדי אף על פי שאינו משה, משה אף על פי שאינו עבדי. כל שכן שהוא גם עבדי וגם משה. מה זה עבדי ומה זה משה? היה פעם איזה גאון אחד גדול, שהיה לו מחלוקת עם רב אחד אחר. זה אומר ככה וזה אומר ככה. אתם יודעים, תלמידים אוהבים להתערבב באמצע. הרב שלנו מדבר נכון, הרב הוא מדבר שטויות, פותחים את הפה שלהם לא טוב. אגיד לי, מי אתה מתעסק? מה אתה מכניס את הפה שלך באמצע? מה אתה נכנס באמצע? אתה השתגעת? מה אתה עושה? טוב. הם הלכו, דיברו על הרב ההוא, שנגד הרב שלהם, והלכו לרב שלהם, הרב שלהם היה אדמור גדול. הם הגיעו אליו, הם חכים בחוץ, בחדר קבלת קהל. הרב, היה לו רוח הקודש גדולה. הוא לא יודע מי נמצא בחוץ, באחרי הדלת. יש לו שמש, והם הגיעו עכשיו. איך שהם הגיעו, והדלת סגורה, הרב אומר לו, יש שניים בחוץ, תגיד להם שלא יבואו, שלא יעיזו לדרוך פה כף רגל, הם בנידוי, הם דיברו על תלמיד חכם. הם דיברו על הרב ההוא, שלי יש מחלוקת איתו. מי ייתן לכם לדבר עליו? הם שמעו את זה, נבהלו. הלכו, חזרו אחרי 40 יום. אחרי 40 יום באו לרב, נפלו לרגליים. רב, מה עשינו? אמר להם, איך אתם מזיזים לדבר על הרב ההוא? אבל הוא חולק עליך. ואם הוא חולק עליהם, דרך לדבר עליו? מה, תלמידי חכמים ואין ביניהם מחלוקת? מה אתם עושים שם? אמר להם הרב, מדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? מה זה? יש עבדי ויש משה. יש בחינת עבדי. יש אחד, הוא לא תלמיד חכם גדול, אבל הוא עבד השם גדול. איזה תפילות, איזה מקוואות, איזה עירת שמיים, איזה עבודת השם יש לו, זה עבדי. יש אחד, הוא בחינת משה. משה שפיר, כאמרת, הוא בבחינת משה מלא תורה כמו ים. מזה תיזהר ומזה תיזהר. אמר להם, נכון, אתם חושבים שהרב ההוא, אולי הוא לא עבדי, אבל הוא תלמיד חכם גדול, הוא משה.
איך הרזתם? אמר להם, אם לא הייתי עושה לכם נידוי, אולי הייתם מתים מן השמיים. רבותיי, מה אני רוצה לומר לכם? אנשים לפעמים שומעים ביזיון תלמיד חכם. איפה? בטלוויזיה. הטלוויזיה, הפעור הזה עומד לך בבית בשער המזרח, ואתה יושב רואה, ואתה מחייך. אתה שמעת את הביזיון הזה, וזה נכנס לך בתוך הראש. תדע לך, אתה לא יכול למחות פה על ביזיון תלמיד חכם, ואתה שומע על תלמידי חכמים, על תלמידי חכמים, על הישיבות, ואתה שומע ומטה אוזן ונותן לזה במה, תדע לך שאתה שותף לזה. רייטינג, אם לא יהיה רייטינג, אין להם למי למכור. אם אין קונים, אין מוכרים. רבותיי, כל אחד שרואה טלוויזיה, נותן להם כוח להמשיך. כל אחד שקונה עיתון ידיעות אחרונות, ידיעות התומעה 2-4, מעריב ערבים שלא בחוכמה, העיתון לאישה, עיתון לג'וק ולאכבר ולאיגואנה. כל העיתונים האלה, רבותיי, ידעו לכם דבר אחד. כל מי שקונה אותם, מלבד שהוא מחטיא את נפשו במראות אסורות, הוא נותן להם כוח להמשיך. אתה שותף ומסייע לעוברי עבירה. מה? מה אתה חושב לעצמך? מה, העולם הוא הפקר, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה? לארון לא מחל, הקדוש ברוך הוא לא ויתר, ולא למרים. רבותיי, אי אפשר לעשות צחוק. רבותיי, תראו את קורח, תראו את קורח, תסתכלו על האיש הזה. הוא לא מת רגיל. משה רבנו אומר, אם כמות כל האדם ימותון אלה על מיטתם, לא השם שלחני. אתם יודעים מה זה משה רבנו עושה אולטימטום? אתם לא שמעתם את משה, בחיים שלכם לא שמעתם את משה מדבר כמו בפרשה הזאת. בחיים, הם הגיעו לו עד פה. ולמה? לא בגלל הכבוד שלו. כי נעצו האנשים האלה את אדוני. תדעו לכם רבותיי, מי שמנעץ תלמידי חכמים הוא מנעץ את השם, לא אותם. כמו שאמרתי כרגע, אתה לא רב איתו על מה שהוא. אתה רב איתו על מה שהוא מייצג. אדם ששונא חרדים הוא שונא את השם, שלא יהיה לכם טעות. רבותיי, אני קורא לילד בשמו, ליברמן שונא את השם, לפיד שונא את השם. האנשים האלה נעצו את השם, שונאים כל דבר שקשור לתורה. האנשים האלה זה משהו מזעזע. הם לא מעניינים אותי בכלל. אבל אני אתן לך במה. הם הזייפנים. הם היו צריכים עכשיו לעשות איזה, כאילו, הידברות. וזה מה צריך לדבר איתם בכלל. לא מבין את הימנים האלה, לא יודעים לשלוט. לא, דברו איתי. לא, אנחנו לא נדבר איתך. אבל אתם חייבים לדבר איתי. הדבר בכלל, תהיה אילם, אינשאללה, כל החיים שלך. אינשאללה, לא תדבר בכלל. מי צריך שדבר בכלל? הפה שלך זה זוועה. מה אתה רודף אחרי? אם תעשה ככה, לא נדבר איתך. אל תדבר בכלל. פחדנים ומוגי לב. הם שרצו לעשות משהו בממשלה שלהם, הם תרסו ולא ראו בעיניי. אבל מה יש להם נשק? מה הם יכולים לגייס את העם? כי העם עיוור. העם הולך אחריהם בלי לדעת מה הם מייצגים, מה הם רוצים, מה זה הרפורמה. אנשים לא מבינים כלום. הם לא מבינים מה זה רפורמה. רבותיי, 98%, אני מתערב איתכם, מהמפגינים לא יודעים בכלל מה יש ברפורמה. מה זה בית משפט הם לא יודעים. הם לא יודעים כלום. רפורמה, רפורמה, מה זה רפורמה? רפורמה! רפורמה, מה קרה לך? מה זה רפורמה? רפורמה, מה זה? זה רפורמים. זה מבלבל את המוח, הוא לא יודע כלום החיים שלו. בדרך כלל, רבותיי, בעלי המחלוקת ביניהם יודעים מה קורה, ואלה שבאים מחמתם לא מבינים כלום. לא מבינים כלום. בדרך כלל כל האש של המחלוקת, מי שמדליק אותה, זה לא בעלי המחלוקת, זה אלה ש... אני שואל אתכם שאלה, רבותיי. מה מדליק את האש? שני הגזעים שעומדים שם, 4 בולי העץ, או הזרדים שלמטה? הזרדים הדקים שיש למטה. מי שעושה את כל האש זה... אלה דקאי מינן אלן ככיסלה לאוגיה. אתם יודעים מה זה? נמצאים מסביבנו כמו ערוגה שמסובבת את העץ. צריך להבין, רבותיי, היה רבי יעקב המדין, היעבץ, בזמנו היה לו מחלוקת גדולה מאוד, עם רבי יונתן אייבשיץ, לגבי העניין של קמאות. הוא היה כותב קמאות, וזה היה בדיוק תקופה שרח אחרי תק שבתאי צבי, ואתם יודעים, מאוד חששו, שבתאי צבי, מי שלא יודע, זה היה איש שהיה... אי אפשר לתאר לאיזה גובה הוא הגיע בקבלה ולאיזה כוחות אילאיים שהוא הגיע. אבל מסכן, סתה בדרך, נתן העזתי, אנשים שהיו ברמות שאי אפשר לתאר מה זה קבלה. קבלה מעשית מפחידה. והם סתו מהדרך ורצו להפוך את כל עם ישראל לערבים, לנוצרים, לישמעאלים, אל תשאלו מה. נתנו לאנשים לאכול ביום כיפור ואנשים האמינו בהם כאילו הם המשיח. עד כדי כך.
אחרי שהתגלה כל הסיפור, וכבר זה כולם פחדו כל כך מהקטע הזה של קבלה, שנהיה דיסטנס. בואו נתן למה שיצ'ק עושה בקמיים, אז היה עבץ מאוד פחד מזה, אז הוא יצא עליו. והיה שם מחלוקת, ירחם השם. תלמידים של אלה עם תלמידים של אלה. ורבי נתן אבי שיצמע, פעם רצו לדעת מה הוא כותב באמת בתוך הקמיים. הוא אומר, אתה כותב קמיים, הוא תסתכל מה כתוב בקמיה. הוא רואה כתוב בקמיה, יונתן אייבשיץ. אני יונתן אייבשיץ מבקש מהשם ידברך לעזור לפלוני. לא כתבתי שום שם, שום דבר לא. אבל היה מחלוקת. שנפטרו הצדיקים האלה לבית עולמם. כמדומני זה היה הבן של אחד מהם שביקש שיבואו לו בחלום ויספרו לו מה נעשה בדינם בשמיים. רבותיי, הוא בא אחרי תקופה וסיפר לבן. הוא אמר לו, תדע לך, גם אני וגם הוא יצאנו זכאים בדין ששתינו כוונתנו הייתה לשם שמיים. אבל כל התלמידים שהיו מסביב שדיברו עליי ועליו, כולם בני גהנם הם. אתם שמעתם? כן. מי אתה שאתה מדבר עליו? מה העניין? היה פעם איזה רב אחד שהיו מדברים, היה מחלוקת. אז הם מדברים עליו, אז אמרו לו, הרב צוחקים עליך. אמר, אשראי שאני משמח יהודים. צוחקים עליי. יופי. אמרו לו, הרב, ומה אתה אומר על הרב ההוא שצוחק עליך? אמר להם, הוא תלמיד חכם, תיזהרו לו לדבר. אתם אל תיכנסו בין זה, זה לא קשר, זה לא עניין שלכם. אמר פעם, ביער, האריה היה מאוד רעב. היה רעב. והוא רוצה לאכול. ראה מרחוק את החמור. חמור יגור. שמע, אני לא אכלתי קמים, פשתי מסריח. בוא תריח, תגיד לי, פשתי מסריח. איף, אדוני המלך, איזה סירחון. היי, מה שמך? אתה מדבר ככה על המלך, קפץ עליו, נתן לו צ'פחה אחת על, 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 על המפרקת, שבר לו אותה ואכל אותו. אבל עדיין אין הקומץ מסביע את הארי, ראה מרחוק את הסוס, הסוס קלט התמונה. בוא הנה, אני לא אכלתי כמה ימים, תריח את הפשתי מסריח או לא? אמר לו, אדוני המלך, הריח שלך מצוין. אתה אומר שהמלך משקר? תרף אותו. ראה מרחוק את השועל, אמר, זה מתאים, ממש לקינוח, קטנצ'יק, קומפקטי, יאללה. הלו, בוא הנה, תגיד לי, הפה שלי מסריח. אמר לו, אדוני המלך, חזרתי עכשיו לקופת חולים, אף שלי סתום, לא מריח כלום. אמר להם, מה שמך אתה? אמר להם הרב, תקשיבו טוב, אם תדבר על הרב ההוא, תקבל מכות. תקבל הרב ההוא, תקבל מכות. אתה יודע מה תגיד? לא מריח, לא יודע, לא מבין בזה. עזוב אותי, לא מתעסק. מה אתה מכניס את האף שלך? יש אנשים שנכנסים באמצע, אתה קשור לסיפור? אתה קשור לסיפור? איך אמרה אשתו של און בן פלט, לאון בן פלט שהיה מבני ראובן? הוא היה בתוך הקלחת. אתם יודעים מה היא אמרה לו? תראה איזה טיפש אתה. אתה נכנס לתוך מחלוקת, ואתה הולך לקבל עונש, כי אתה נלחם במשה. תראה, בוא נעשה חשבון. הרי אם קורח יהיה מלך, אתה תישאר למח. ואם משה יהיה מלך, אתה תישאר למח. אז מה אתה עושה באמצע? אתם יודעים, פעם קראתי סיפור. היום קצת גן חיות. פעם, הזאב היה רעב. היום זה גם סיפורים על חיות רעבים, כנראה. אז היה הזאב רעב, הולך ביער, פתאום הוא רואה שועל קטן, אמר, השתבח שמו לעד. לא, זה הסביע לכל חיי עצון, שועל. איך שהשועל קולט את זה, הוא אומר, וואו, וואו, זאב, לא נעים. מה עשה השועל? מהיר, יש שם עצמות. עצמות על הרצפה, לקק אותם. איזה זאב טעים. אין דברים כאלה, איזה זאב טעים, אני מת לעוד זאב אחד, זה לא הסביע אותי, איזה זאב טעים. הזאב שומע, בוא הנה, זה לא שועל פשוט, זה השועל שאוכל זאבים. אני בא לאכול אותו שאני לא אצא נאכן. ברח! היה יושב למעלה איזה קוף אחד חרבת, אמר, נמאס לי כבר מהשועל השקרן הזה, כל הזמן מבלף על האנשים, אני חייב לך לספר את זה לזאב שהוא סתם שקר. רץ, רץ, מגיע למאורה, אדוני הזאב, מה אתה רוצה? השועל עבד עליך! מה עבד עליי? לא ראית, הוא ליקק עצמות של זאב. הוא לא, איזה זאב, זה עצמות של חתול. אני אומר לך, אני ראיתי החתול הזה מת. זה לא, זה שועל איזה, אוכל אותך. מה פתאום? אמר לו, כן, אני אומר לך, תבוא איתי, אני אחראי. טוב, בוא שם על הגב שלי, נרץ לשם מהר. השועל קולט מרחוק, אמר, מה שם הזה, המלשן הזה, יגמור עליי עכשיו. אתם יודעים מה הוא עשה, תראו איזה חכם. הוא רואה מרחוק, הם מתקרבים, הוא אומר, קופיקו, קופיקו, אתה לא מבין שאני רעב? למה כל כך הרבה זמן לוקח לך להביא את הזאב? אני מת לאכול אותו. הזאב אמר, איי, מה שמך, אתה משתב? טרפת כלום. איזה אלוף, איזה חוכמה. תגידו לי אתם,
מה אתה נכנס באמצע? מה הקוף נכנס באמצע? טמבל, שב למעלה. נכנסת באמצע, הזאב מצא מישהו אחר לאכול, החלפת אותו. למה אתה אמור להיכנס? רבותיי, אני אומר לכם, צריכים לדעת, איפה שיש מחלוקת, ברוכים. אבל כשמדברים על גדולי תורה, על תלמידי חכמים, על עבדי השם, על אברכים, על דתיים, על עובדי השם, רבותיי, תדעו לכם, אתה מכניס את עצמך לצרות צרורות. אתה לא תדע למה זה בא לך. והכי כואב, רבותיי, אתם יודעים מה הכי כואב? יש בן אדם חולה. הרופא בודק לו את האוזניים, בודק לו את העיניים, בודק לו את הגרביים, בודק לו את הנעליים. בודק לו, מה הוא לא בדק לו? אבל בדיוק, דווקא בנקודה שבאמת צריך לבדוק, הוא שמה לא בודק בכלל. זה הכי מעצמן בעולם. וזה מתסכל, הכי דבר זה מתסכל. בוא הנה, אין לך כלום. אז למה בכל זאת יש לו כאבים? לא יודע, כנראה זה ורע לי. זה שרע לי, אני יודע מזמן. אבל למה רע לי? זה ורע לי, רע לי. אח שלי, אני רוצה לדעת ממה זה. הוא לא יודע. למה? הוא לא שם את האצבע במקום הנכון. אח שלי. ממש פשוט, פה למטה, מתחת לאזור הזה, יש לו מתחת אבסס, ועושה לו צרות, ועושה לו זיהום, והוא יכול למות. תגלה את זה, הוא לא מגלה את זה, הוא לא יודע, יש רופאים לא יודעים להניח את האצבע למקום הנכון. מישהו היום סיפר לי שחמיב, הוא קולט אותו, הוא לא מרגיש טוב. הוא רואה, אתה מזהה, בן אדם, אתה רואה, בר מינן, הבן אדם הזה עבר אירוע מוחי, אתה רואה, כולו לא מתפקד. הוא אומר, תגיד לי, מה קרה לך, תכת נראה. אמר, הלך לרופא, אמר לו שהוא לא מרגיש טוב, מה אמר לו? תעשה בדיקת שתן, תעשה בדיקת צואה. איזה בדיקה, בן אדם, אתה לא רואה איך הוא הולך אחד למעלה ושבע למטה ונועד כמצליף. מה, אתה לא רואה? אני הלכתי בשכונה, עם שכן למעלה, הלכתי למיק ביום שישי, מסתכל, אני רואה את השכן. אני רואה איך הוא הולך, אני רק ראיתי מעבר לכביש, אני רואה איך הוא הולך, אמרתי, זה עבר אירוע מוחי. רצתי הביתה שלו, אמרתי לבן שלו, קח את אבא שלך עכשיו לבית חולים. אבא שלך עבר אירוע מוחי. אני רואה את החיוך שלו, את הפרצוף שלו. רבותיי, זה היה הצלה, הרופאים אמרו, מזל, הוא הגיע בזמן. הרופא מוחי. בואנה, איזה רופא אתה? אני בתור בן אדם, שלא מבין ברפואה, קולט, אתה לא רואה? לא יודעים לזהות, לא מסתכלים, הוא רוצה יקר. טוב, תעשה בדיקה, יקר תלך. אתם יודעים, הרופאים היום? יש רופאים, אתה בא אליו, הוא בודק אותך, חכה שנייה, הוא מקיש במחשב, המחשב אומר לי שאתה צריך לקחת כדור כזה, כדור כזה, עוד מעט לא יכול לרופא, תעמוד מול המחשב. קח אנטיביוטיקה. פתאום יצא לך בוקס, יצא לך בוקס, לך מפה. תגיד לי, מה היה פה מדינה של משוגעים? בינה מלאכותית. עוד מעט רובוט יבוא אליך, יצא לך בוקס. יגיד לך, אדוני, צא מהבית. מה אתה עושה, תרביץ לו? מה, יקח אותו למשפט? אני לא יוצא מפה. דבר איתי. העולם, אני אומר לך, העולם שלנו, רבותיי, הולך לאבדון, לאבדון. מצד אחד חוכמות אדירות, מישהו סיפר לי, בן אדם אחד בר מינן, בעמוד השדרה, עמוד השדרה זה מעביר תדר לכל הגוף. אם חס ושלום נפגע שם חוט השדרה, בן אדם משותק. בן אדם אחד, רבותיי, נפגע לו, בחוט השדרה נחתך, יש קיטוע. מישהו סיפר לי את זה היום, השתגעתי, אתמול בלילה. רבותיי, אין קשר בין החוט השדרה לבין הרגליים שלו, הוא לא יכול לזוז. שתלו לו שבב במוח, שבב ברגל, והמוח מעביר תדר דרך זה לזה והרגליים זזות. מה? וואנה, העולם השתגע לגמרי. A man buried alive. אתם יודעים מה זה? נהיה סטיב אוסטן. הכל מתחיל, מה הולך כאן? מצד אחד חוכמות מפה ועד אמריקה, מצד שני טמטום אינסופי. זה משהו, אין איזון, אני אומר לכם, אין איזון, אין אוזון ואין איזון. מצד אחד חוכמה אינסופית, המצאות, עניינים, מצד שני הטמטום נוזל, אתה לא רואה אזור בלי טמטום, כאילו, מה קורה כאן? זה חזון אחרית הימים, רבותיי. האנשים יהיו חכמים, כמו שאמרתי בהתחלה, אבל מטומטמים, סליחו לי על הביטוי, והבורק אין בו מים, יש בו נחשים והקרבים, הוא נקרא ריק. מי שמלא תורה זה מלא מים, זה בור מלא. בור סוד שאינו מאבד טיפה. הוא מלא תורה, הוא מלא יראת שמיים, הוא מלא אהבת השם, הוא מלא אהבת ישראל, הוא מלא גאונות, הוא מלא הדרכה אמיתית לכל ישראל. הרב אדלשטיין עליו השלום, איזה גודל! הרב שטיינמן עליו השלום. אתם יודעים שהרב שטיינמן עליו השלום? קראתי עליו סיפור השבוע. הוא היה אומר שבפי המקובלים, כל פרשה שיש בשבוע, היא משליחה על אותו שבוע. פרשת קורח באותו שבוע יש סגולה למחלוקות.
בשבת, שבוע של פרשת קורח, הוא לא הסכים לקבל קהל. אמר, זה שבוע של מחלוקת, אף אחד נכנס פה. מי שרוצה שיעביר פתק, אני אברך אותו. לא להיכנס. אתם שומעים? אין כניסה. מחלוקות הביתה. לבוא לדבר, רבותיי, על מי? על אלה שמחזיקים את העולם? לבוא לדבר על מי? על מה? מה עשיתי? מה חפישי ומה חטאתי? כי דלקת אחריי? איפה הבעיה שלנו? בזה שאנחנו לא הולכים למועדונים, מגיע לנו צלש. מה יש במועדונים חוץ ממכות, רצח, זימן, איוף? ספרו לי, אולי אני מפסיד משהו. שמעתי את הרב מאיר אליהו? הוא סיפר, הוא אומר, היום אנשים נכנסים למועדון, לבר, יושבים שם. יושבים. עכשיו הוא יושב, ויש פה שם איזה מישהי גם יושבת. פעם, גבר היה מתחיל עם אישה. היום, היום היא קורא למלצר, תן לו כוסית, אני מזמינה אותו. הוא פתאום מקבל כוסית, מה זה? היא הזמינה אותך. היי. היי. אח שלי, אתה תצעק, היי. ועוד איזה היי, אתה תצעק בעולם הבא. שתי דקות רבותיים ביחד, ואל תשאלו לאן הם מגיעים. הוא אומר, אבל יהיה אחד, ישב. פתאום בא אל המלצר, אומר לו, הזמינו לך, אומר לו מי? אומר לו, הוא. מעליך. מה עכשיו אתה עושה? היי. יא אבא, איך אני בורח? מצד הגאווה? לא. הוא הזמין לך. אתה מסתכל על אחד עם קרחת, איזה עגיל כמו כידון באוזן שלו, עם אודם, יא וולדי, בא עם סמלה, נעל אבו. תסתכל, אח שלי, תסתכל. תסתכל, לאן הביא אותך המועדון? ואנחנו החרדים לא בסדר. למה אתה הולך למועדון? אולי יזמין אותך מישהו לכוסית. אח שלי, אני לא רוצה שיזמין אותי לכוסית. אני ממש לא רוצה להיפגש עם כזה דבר. ממש לא, אח שלי, תשאיר אותי פה. שלא יזמין אותי, שאני לא אראות... אני, אנחנו עושים זימון בסדר, בסעודה, אח שלי. שלא יעשה לי טובות. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, העולם הזה מטורף. מי שרוצה לאחוז בקרנות המזבח ולהגיע עד למשיח, הדרך קשה. רבותיי, בזמן המשיח האמונה תהיה קשה כמו לטפס על קיר חלק משי, שאומר רבי מנחם מנדל מרימנו, ותקופת המשיח קשיים. רבותיי, כולם, כולם, כולל כולם, פצצות, כל אחד עם חבילות שלו. מלחמה! אבל אל תוותר. יש מדרש, תקשיבו למדרש הזה טוב, תכניס אותו לאוזניים שלכם. אומר המדרש, מעשה מרב חובל. רב חובל, יש לו עונייה. דרך אגב, אם אני מספר על רב חובל, אז אני אספר לכם גם איזה דבר. על החפץ חיים, החפץ חיים אומר, יש אנשים שאומרים, הדוסים האלה, כמו שאמרתי, מה הם מועילים לנו, השחורים האלה, פינגווינים, הרסו את המדינה. אומר הרב, תקשיב טוב, מעשה היה באדם אחד, היה לו יחטה, אבל לא יחטה של היום. היחטה של היום, זה עם הנועים שמפסעים דלק, נותנים גז נוסעים. פעם היה יחטה, היה למטה חדר, ששם מפעילים את היחטה. היה צריך לשים כל הזמן פחם בתוך הטורבינות, בתוך הזה שזה יעבוד, שזה ייסע. לא היה על דלק הזה, אז ככה זה היה עובד. בקיצור, הוא יושב למעלה, עשיר, לוקחים אותו טיולים ביחטה, והוא מבסוט, יש לו נהג, והוא נוסע. יום אחד אומר לאנשי הצוות, רגע, בוא'נה, אני טיילתי ביחטה, בקומה הראשונה, בקומה התחתונה, אבל בקומה למטה לא הייתי. אמרו לו, אדוני, אין לך מה לעשות שם. הלו, מה זה אין לך מה לעשות שם? אתה תגיד לי מה לעשות? תהיו על הבתים שלי, אני רוצה להיכנס. אדוני, מה תראה שם? זה חדר מנועים. אני רוצה לראות חדר מנועים. בלבו, הגיעו לשם, פתחו את הדלת, הוא רואה הכל פחם, אנשים, אתה רואה רק עיניים, הכל שחור. מה זה החיות האלה אצלי פה? אולי זה אנשים, הם עובדים עם פחם, מתלעליכים. לא רוצה אותם פה! אמרו, אדוני, אתה לא רוצה אותם פה, אין לך ספינה. אין לך ספינה. לא מעניין אותי, זרקו אותם למים. מה זרקו אותם למים? למים! טוב, זרקו אותם למים. הוא יושב, הוא מחכה. נו, למה הספינה לא זזה? לא, איך תזוז? למה איך תזוז? תגידו לה שתזוז. טוב, תדבר איתה. פעם אמרו שהיה איזה אחד בכנסת, אני לא אגיד שמו, שלא היה סתם לשון הרע, היו קוראים לו שהוא אהבל. אז הגיעו לאיזה מקום, אמרו לו, הלו, תקרא למעלית. אז הוא צועק, מעלית!
ולא מעלית. עם היד, עם היד, אז הוא עושה... אבל אתה... אתה משוגע לגמרי. מה אתם מדברים איתך, מה אתה עושה? תלחץ לכפתור, מעלית תבוא, תזמין את המעלית. הוא שולח לה הזמנה. תקרא לה, איך קוראים לה? לוחצים. אבא מדורה איתה עומדי רבנת. גם זה. אז תגידו לה שתיסע. תיסעי. תשמע, היא לא שומעת, לא משמעת בכלל. אמר להם, מה זה? אמרו לו, שמע, שזרקת את השחורים האלה, זה לא נוסע. אמר חפץ חיים, יש אנשים בעולם, מי שמה צריך את החרדים האלה, הדתיים האלה, העלוקות האלה. אמר חפץ חיים, אלה, זה אלה שנמצאים למטה, בתוך השחור. אם הם לא יהיו, העולם נתקע. ואתה כל העולם יעצר. העולם יהפך לטוב ובואו. אם אנשים לא יבינו, רבותיי, אני לא בא לייצג פה אף אחד, ואני לא עושה חצנות לאף אחד. מי שיקבל את הדברים, ירוויח עולם הזה ועולם הבא. מי שלא יקבל, מסכן, מסכן, מסכן. זה מה שאני יכול להגיד. רבותיי, הייתה ספינה אחת, אומר המדרש. רב חובל בספינה, והוא רואה איזה איש אחד תובע, מרחוק. הוא לא יכול להגיע אצלו, והוא רואה אותו מתחיל להשתולל במים. עוד רגע הוא יטבע, יאבד את חייו. מה עשה רב החובל? לקח איזה קרש וזרק אותו בתנופה חזקה. ואמר לו, הלו! הלו! אתה שומע אותי? שים לב! תפוס בקרש חזק! דע לך, כל זמן שאתה מחזיק בקרש אתה ניצול. אתה עוזב אותו, אתה מת. אני בדרך אליך. אומר המדרש, זה המדרש, משל. והנמשל, רב החובל זה הבורא יתברך. והעולם הזה זה ה... ים הסוער, כל משבריך וגליך עליי עברו. מה עושה כזה מחורי את האדם? אוויר! לא, לא, הקדוש ברוך הוא, שמע, אני זורק לך עץ. תחזיק חזק. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המושר. תפוס בעץ. כל זמן שאתה מחזיק בעץ, אתה ניצול. אני עוד מעט מגיע אליך, עוד מעט תגיעו לה. תחזיק חזק. תדע לך, ברגע שאתה תעזוב את העץ הזה, אתה מת, כי רשעים בחייהם כרועים מתים. אין לך חיים. רבותיי, רשעים בחייהם כרועים מתים. אתם יודעים מה זה בחייהם? לא כשהוא חי. כשהוא עושה חיים, בחייהם, בסדר שהוא עושה חיים, זה מת. לא כל שכן שכשהוא לא עושה כלום. אפילו בשיא החיים, שהוא עושה חיים, עושה עיגולים, אחרי שעושה עיגול בתוך עיגול. אמר שלי, הוא גם עיגול עשן. מתפוגג ונעלם. אין לו חיים. גם בחייהם קוראים מתים. כל שכן שהוא לא חי, סתם שום שעמם לו, זה לא מת. זה מת ב... כבר בזמן רב הוא מת. זה התייבש כבר. תקשיבו טוב. אדם שמחזיק עכשיו בקרש, אתם יודעים, מים של ים הם מלוכים. ומה עם מלוכים? אוכלים לך את האצבעות. כשאתה מחזיק בקרש, הקרש גם נהיה כזה כואב. ו... אדוני רב החובל לא יכול יותר, נהיה לי הבלות. אתה יודע מה רב חובל יענה לך? אהבל. חי עם יבלות, יותר טוב ממת עם ידיים חלקות. בוא נראית איך הוא מת, איזה כיף לו, ידיים חלקות. בלי אקזמה, בלי כלום. יש אנשים שמתו צעירים, מתו בריאים. אז הוא בריא, אבל הוא מת, מה הוא שווה? לא, תחזיק חזק. יש קשיים, אל תוותר, לך על זה עד הסוף. שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. ונזכה לדעת, רבותיי, באמת, להעריך את הצדיקים, להעריך את התורה, להעריך את תלמידי החכמים, להעריך את התינוקות של בית רבן, שהתורה שלהם היא הכי גדולה בעולם. רבותיי, אלה זה אבל פה שאין בו חטא. זה התורה שלנו. כל אחד שיש לו ילדים ידע, אתה תשים את הילדים שלך בתלמודי תורה. אתה, תדע לך, נוצר תאנה יאכל פרי, ילד שלך ילמד תורה, הוא יכבד אותך. הבת שלך תלמד בתלמוד, בספר בית יעקב, היא תכבד אותך. יגדלו לך גידולי קודש. זה לא מספיק. בדור שלנו, רבותיי, הרבה למדו בישיבות והתרסקו ונהיו גויים. צריך הרבה תפילה גם. הרבה תפילה. האמא היא ליד הנרות. אבא בתפילה יעשה בחיות יעשה לשם. שיצאו לילדים תלמידי חכמים, שלא יישכו עם חברים רעים. שיצאו תלמידי חכמים, שיבנו בתים טובים. זה הרבה עבודה, הרבה תחנונים. כל אחד מאיתנו יתחזק, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו. אמן ואמן. חזקו וימצו.